ותתן לי תשובה. אני יודע שיש פה קיר, כי אני רואה קיר, כי אני מבין שאם אני רואה זה נכון, כי משהו. עכשיו, כל אינפורמציה שיש לך כרגע בראש פה, היא מבוססת על הנחות יסוד כלשהן. לכן היא לא באמת פשוטה. כל דבר שאתה יודע כרגע בחיים שלך, גם אם הוא נראה לך מאוד פשוט, הוא מבוסס על משהו אחר. עכשיו, מה הדבר שעליו מבוססות כל הנחות יסוד? כאילו, כל מה שאתה יודע בעולם מבוסס על משהו. לכן בעיקרון זה לא פשוט. עכשיו, מה הדבר שעליו מבוססים כל הדברים? זה לא באמת פשוט, זאת אומרת, תבין מה אני מתכוון. עכשיו, לך זה נראה פשוט כי אתה נמצא בתשובה. אבל יש בן אדם שנמצא בשאלה. עכשיו, מה זאת אומרת פשוט? יש דבר שהוא ברור מאליו. מה זאת אומרת ברור מאליו? שאי אפשר לחשוב אחרת ממנו. ואותו, באמת, כולם יודעים. למה כולם יודעים אותו? הוא כל כך פשוט שאי אפשר לא להסכים איתו. עכשיו, בגלל שהוא כל כך פשוט, אז אם אני אגיד לך, מה הדבר שכולם מסכימים עליו? מה זה? מה אתה יודע? מה תמיד ידעת? אתה אומר, לא יודע, מה תמיד ידעתי? למה? כי זה כל כך פשוט שאתה לא יכול לא לחשוב עליו. אז איך תחשוב שאתה חושב עליו? זה אני מדבר על המחויב. כי הוא פשוט בתכלית הפשיטות, מה שנקרא, ואז אתה לא יכול עכשיו לחשוב על ההפך שלו, לכן אתה לא יכול לדעת שאתה חושב עליו. רבי נחמן דיבר הרבה על תמימות ופשיטות. ויום אחד רבי נחמן אמר, אנשים חושבים שפשיטות זה דבר קטן, אבל פשיטות זה הדבר הכי גדול בעולם. והוא אמר, אלוהים הוא הדבר הכי גדול בעולם, והוא פשוט בתכלית הפשיטות. זאת אומרת, הדבר הכי פשוט בעולם זה אלוהים. למה זה נקרא פשוט? כי הקיום שלו לא תלוי בשום דבר. המורכבות, אם אתה נגיד תיקח לדוגמה שולחן, המבנה שלו הוא לא פשוט, המבנה שלו מורכב מחלקים אחרים. עכשיו, ככל שהדבר יותר מורכב ויותר צורות, הקיום שלו הוא פחות מחויב, ואז הקיום שלו פחות פשוט. עכשיו, אם אתה נגיד תיקח צורת חיים פשוטה, נגיד מים, או אוויר, או זה, זה דברים שיש יותר סיכוי שהם יתקיימו. אבל גם המים יכולים לא להתקיים. למה? כי מים מורכבים מדברים אחרים, ויכול להיות שדברים אחרים לא קיימים, ולכן המים לא יתקיימו. עכשיו, אבל נגיד לדוגמה, נגיד אטומים. אטומים זה מבנה חיים יותר פשוט, ולכן יש יותר סיכוי שהוא יהיה קיים בכל מקום. אבל גם אטומים לא חייב להיות קיימים, למה? כי גם האטומים הוא בנוי ממשהו אחר, ואם המשהו אחר לא יהיה קיים במורכבות בשבת, גם אטומים הוא קיימים. עד שאתה מגיע בסופו של דבר למצוי הראשון, למבנה הראשון, שהוא פשוט בתכלית הפשיטות, הוא קיים, תמיד קיים, אתה לא יכול, אין אפשרות שהוא לא יהיה קיים, הוא קיים. עכשיו, מה הרעיון? הרעיון הוא שכרגע, אני אחבר את זה, הרעיון הוא שכרגע יש דברים שנראים לך פשוטים, אבל הם לא באמת פשוטים. הם לא באמת פשוטים כי יש להם הפך. הם לא באמת פשוטים כי יש שאלה שמובילה אליהם. הם לא מחויבים בצד עצמם. זה לא שמצד עצמו מתבקש שזה נכון. זה נכון מצד הוכחות מסוימות. יש הנחות יסוד מסוימות שמובילות לאותו מסקנה. עכשיו דבר נוסף, ברמת העיקרון, מה שאמרתי לך קודם, הטיפש לא מבין את החכם. ואז הוא עושה, ואז הוא נהיה יותר חכם, ואז הוא אומר, רגע, אז איך קודם הייתי טיפש? אבל משהו הוא לא מבין שגם עכשיו הוא טיפש. למה? כי אם אתה לא מבין את הטיפש, זאת אומרת שגם אתה, גם עכשיו אתה טיפש. הטיפש אומר, אני לא מבין את החכמה של הפרופסור. הפרופסור נהיה כל כך חכם, שהוא אומר, אני לא מבין את הטיפש הזה. לא מבין, מה הוא לא מבין? מה הוא לא מבין? עכשיו, מה האמת? ששניהם טיפשים. ואתה יכול להגיד, אם שניהם טיפשים, זה גם אומר שניהם חכמים. המשוגע, יש לו את חוכמת המשוגעים, ולחכם יש את חוכמת החכמים. עכשיו, החכם הוא משוגע כי אין לו את חוכמת המשוגעים, המשוגע הוא משוגע כי אין לו את חוכמת החכמים. עכשיו, אז למה לזה קוראים חכם ולזה קוראים משוגע? רק בגלל שזה יש יותר וזה יש פחות. אם היה יותר משוגעים, היורים המשוגעים הם החכמים. אם היה יותר חכמים, היורים החכמים הם החכמים. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, שהאמת היא, שאם אתה אומר, נהייתי יותר חכם ועכשיו אני לא מבין את מה שחשבתי קודם, אז אתה עדיין טיפש. כי אתה בעצם בסך הכל החלפת הצד של המטבע.
זה כמו נגיד בן אדם, עכשיו נגיד יש לך פה צבע מסוים, זה המטבע, יש לו שני צדדים, צד אחד שחור, צד שני לבן. אני אומר לך, המטבע הזה בצבע לבן. אתה אומר, איך יכול להיות צבע לבן? אני רואה שחור, נגיד. ואז עכשיו פתאום אתה, אני אומר לך, בוא, אני אלמד אותך, וזה וזה, ואני הופך אותך יותר חכם, אני מביא אותך לפה, אז עכשיו אתה רואה שזה צבע, שזה נגיד צבע לבן, דוגמה. אז אתה אומר, רגע, זה לבן. איך לא הבנתי קודם שזה שחור? שזה לבן, למה קודם חשבתי הפוך? אבל זה לא שעכשיו נהיית יותר חכם, אתה גם עכשיו אתה רואה חצי אחד שלנו דבר, אתה מבין את הכוונה? כן. עכשיו, מי אני עכשיו? אז תגיד, אז מי הוא חכם אמיתי? זה שרואה את שני הצדדים. אבל כמו לא חכם אמיתי, למה? כי אם הוא רואה את שני הצדדים, אז הוא יכול להגיד, רגע, אני לא מבין איך קודם חשבתי שזה רק שחור. איך קודם חשבתי שזה רק לבן, הרי זה גם שחור וגם לבן. זאת אומרת שגם אם אתה רואה את שני הצדדים, אתה עדיין לא מבין את ההוא שלא רואה את שני הצדדים. אז אתה עדיין בלוב. אז מה? אז יפה. יש רק חוכמה אחת שהיא באמת פשוטה, יותר פשוטה מה שנדמה לך. ואם אתה תבין אותה, אתה תבין את כל הדברים. לא יהיה אפילו דבר אחד שאתה לא מבין אותו. לא יהיה אפילו שכל אחד שאתה אומר, איך הבנתי, אין לך יותר שום שאלה. עכשיו נתרכז טוב טוב. יש כל דבר שאתה חושב אותו, הוא כרוך במאמץ. אתה לא יכול לחשוב שום מחשבה בלי להתאמץ. אפילו שאתה חושב, מה המחשבה שהכי קל לחשוב אותה? איזה מחשבה לדעתך למוח יותר קל לחשוב? יש פה קיר או יש, או יש לי יד? יש לי יד. יש לי יד, נניח. עכשיו, כי זה קטן, זה גדול, אולי זה יותר קטן. לא, כי זה חלק מוכן. עכשיו, מה יותר קל למוח לחשוב? אני קיים או אני רוצה לאכול גלידה? אני קיים. קיים. עכשיו, אני אומר לך, עכשיו יש שאלה, מה המחשבה שנראה לך שהכי קל לחשוב אותה, שהיא לא, שכאילו הוא לא צריך להתאמץ לחשוב אותה? אני קיים, נגיד. קיום, כן. הקיום. עכשיו, מה האמת? שגם לחשוב אני קיים, גם לחשוב יש עולם, זה גם כן כרוך במאמץ. מה המאמץ שכל מחשבה שאתה חושב, אתה מתאמץ, אתה עושה את המאמץ הזה בלי שאתה יודע שאתה מתאמץ אותו? או בלי שאתה שם לב שאתה מתאמץ אותו? יש מאמץ ספציפי שאתה, כל המחשבות שאתה חושב, אתה צריך להתאמץ לעשות פעולה לפני שאתה חושב את המחשבות האלה, וכל המחשבות שאתה חושב, המחשבות לא פשוטות, המחשבות מורכבות. הן לא אינטואיטיביות, הן לא מחויבות. מה המחשב, מה הדבר הבסיסי שאתה מתאמץ? הכרת אני לא אינסטינקטיבית. האינסטינקט גם לא... יש, כל הפעולות שאתה עושה, הן כרוכות במאמץ אינסופי. כל מחשבה שאתה חושב, כדי שתהיה יכול לחשוב אותה, לפני כן אתה צריך להתאמץ במאמץ אינסופי. כשאתה חושב אני קיים, מה אתה עושה לפני כן? מה קרה לך לפני שחשבת אני קיים? מה היה לפני אני קיים הזה? אני לא קיים? לא, גם אני לא קיים, זה גם... אוקיי, נגיד אני לא קיים, דוגמה, זה גם כן צריך להתאמץ. יש את המאמץ הבסיסי להבדיל בין יש לאין. לקחת את האחד, להתאמץ להפוך אחד לשתיים, להגיד בוא ניקח אחד, שאין הבדל בין דבר להיפוכו, במהות, לקחת את המהות שאין לה הבדל בין דבר להיפוכו, להתאמץ במאמץ אינסופי, להפוך דבר שאין לו הפך, להפוך אותו לשני הפכים ליש ואין, ומכך להתחיל לחשוב, יש אני, אין אני, יש עולם, אין עולם, יש לי רצון, אני רצון. כל המחשבות שאתה חושב, הן מחשבות שכרוכות במאמץ. אתה צריך להתאמץ לקחת את המהות ולהפוך אותה לצורות, ואז אתה יכול לצורות של יש ואין, ועכשיו תתחיל ללביש צורות. יש אני, אין אני, יש רצון, אין רצון, יש עולם, אין עולם, יש קרן, כן. אבל את המאמץ הזה אני... מה? אתה מתאמץ אותו בלי לשים לב, אבל זה לא אומר שאתה מתאמץ אותו. עכשיו, מה אני מנסה לומר? שאם אתה תפסיק להתאמץ בכלל, אתה תגיד לעצמך, אני רוצה לחשוב בצורה הכי פשוטה שיש. הצורה הכי פשוטה שיש, זה אל תחשוב שיש הבדל בין יש להם. גם לחשוב שיש הבדל בין יש להם, זה גם מאמץ. עכשיו, אם אתה לא תחשוב שיש הבדל בין תראה, תחשוב בהיגיון, תחשוב בשכל, תנסה להתבונן. בוא נשאל גם, מה הדבר שנראה לך הכי קשה להבין אותו? שצריך אין סוף שכל כדי להבין אותו, להבין שיש ואין זה, אין הבדל ביניהם. איך יכול להיות? זה יש, זה אין. או שיש או שאין. אני
עכשיו, אם אתה תחשוב בהיגיון הפוך, אתה תראה מה הדבר שצריך את הטיפשות הכי גדולה בעולם כדי להבין אותו, שאין הבדל בין ישליהם. זאת אומרת, הוא כל כך טיפש שהוא אפילו לא מבדיל בין ישליהם. זאת אומרת, שגם כשאתה אומר יש ואין, זה כבר סוג של מאמץ. מה שאני בעצם מנסה לומר לך, שכל זמן שהמחשבות שלך הן נמצאות אחרי היש והאין, הן אף פעם לא באמת יהיו פשוטות, הן אף פעם לא באמת יהיו מחויבות, והן אף פעם לא באמת שלמות, ואתה אף פעם לא באמת תבין את הצד השני, והצד השני לא באמת יבין אותך. עכשיו, כי אתה אמרת, אם זה כל כך פשוט, איך לא מבינים את זה תשובה? זה לא כל כך פשוט. כי כל מה שאתה מבין, זה רק צד אחד של המטבע. זה פשוט שאתה רואה את הצד הזה, אבל מה עם הצד השני? יש תמיד צד שני למטבע. כל דבר שאתה מבין אותו, יש לו הפך. הכל יש לו הפך. יש לו הפך גם מבנה שכלי, הפוך? מה שזה לא יהיה, יש לו הפך. שום דבר לא מחויב. שום דבר בשום היבט, בשום הקשר, בשום נושא, בשום עניין, שום רעיון לא מחויב. כל רעיון אפשר להוכיח לך באותו מידה בדיוק, את ההפך שלו שהוא הגיוני בדיוק באותו מידה. עכשיו, מה שקורה אצלך, שאתה כאילו נהיית יותר, אתה החלפת את דעתך מדעה מסוימת לדעה אחרת, ואתה חושב שנהיית יותר חכם, זאת אומרת, אם אני יותר חכם ואני צודק, איך קודם הייתי טיפש שלא הבנתי? אבל יכול להיות שנהיית משוגע, ועכשיו אתה לא מבין את החוכמה שהיה לך קודם. עכשיו, יש רק דבר אחד בעולם, שכשתגיע אליו, לא תשאל את עצמך איך לא הבנתי את זה קודם. מה זה? שתבין את הדבר הכי פשוט בעולם. הכי פשוט בעולם זה שאין הבדל, זה לא, אני לא אומר שאתה צריך להבין את זה, כי אם אתה מבין את זה באופן אקטיבי, אם אתה אומר, אוקיי, אני מבין ש... אז אתה עוד פעם, זה לא פשוט, כי עוד פעם צריך להבין את זה. אוקיי, אני מתכוון לומר שאתה חווה את זה. אתה כאילו נמצא בזה, זה לא שאתה כאילו חושב ככה. עכשיו, אם אתה חושב בתפיסה שלך שאין הבדל בין יש להם, אז אתה לא יכול לשאול למה קודם לא הבנתי משהו. אין הבדל בין הבנתי ללא הבנתי. אז מה יש לי לשאול איך קודם הבנתי אחרת? עכשיו, אם אתה אומר, ישבתי, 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 והבנתי שאין הבדל בין יש להם. אז אתה אומר, רגע, זה קודם לא הבנתי את זה. אבל זה לא נכון, כי להגיד אין הבדל בין יש להם, זה ההפך של יש הבדל בין יש להם. אז אתה לא באמת הבנת, אתה אומר, רגע, אבל אין הבדל. איך הוא אומר שיש הבדל? אבל אין הבדל. אז לא הבנת שאין הבדל. כי אם באמת אין הבדל, אז איך אתה שואל, אז אין הבדל בין להגיד יש הבדל להבדל, אין הבדל. עכשיו, אם אתה באמת נמצא בתוך האין הבדל הזה, אז אתה לא יכול יותר לשאול איך קודם לא הבנתי, או איך הוא מבין אחרת ממני, כי אתה לא מבדיל בינך למשהו מדבר. עכשיו, אם אתה תתבונן בזה יותר, אתה תבין גם את מה שניסית לקריך קודם, שברגע שיש הבדל בין יש, ברגע שאתה חושב שיש הבדל בין יש להם, תמיד תשאר לך שאלה. ואתה אף פעם לא תהיה בטוח בתשובה, כי תמיד יש שאלה. והתשובה תמיד נשאלת על שאלה. כשאין הבדל בין יש להם, אז האינפורמציה היא לא מבוססת על שאלה, היא לא נובעת משאלה, אין שאלה שמובילה אליה, ואין שאלה אחר שיכולה לסתור אותה. היא פשוט הבסיס של השאלה והתשובה. כאילו, השאלות והתשובות הן עצמן מבוססות על דברים מסוימים. עכשיו, יש איזה משהו בסיסי שהוא נמצא לפני השאלות והתשובות. זאת אומרת, כל השאלות והתשובות שאתה יכול לשאול, יש משהו שהוא לפניהם נמצא. אתה אומר, נגיד, למה אני חי? בשביל זה, אין סיבה, יש סיבה, יש משמעות, אין משמעות. מה המשמעות? עכשיו, לא משנה מה, יש בסיס שבכל אחד ממה שתחזה, יש שם את אותו דבר. יש מהות אחת שהיא מבוססת, שכל הרעיונות נשענים עליה. ואם תגלה את המהות הזאת, אז בעצם אתה בטוח בדבר שהוא תמיד נכון. ואני אומר לך שהדבר הזה, אם אתה מבין רק אותו, אז אתה עוד פעם לא מבין את הצורות. אז מה עשינו בזה? תגיד, כן, אני לא מבין איך הוא לא, איך הם לא מבינים את המהות. אבל זה אומר שלא הבנת את המהות. זה אומר שאתה לא רואה רק את המהות. כי אם אתה רואה רק את המהות, אז אתה לא יכול לראות את הצורות. אז אתה לא יכול להגיד איך הם לא מבינים את הצורות, כי אין צורות. מה שבעצם באתי להגיד לך, בסיכומו של דבר, יש פה המון דברים, אבל הרעיון להגיד, אם זה כל כך פשוט, איך הם לא מבינים את זה, זה לא נכון, כי אתה קורא פשוט
לדבר שנדמה ביניך כמחויב, למרות שהוא לא מחויב, למרות שהוא אפשרי. אבל במחויב האמיתי הוא באמת פשוט ואותו באמת מבינים. המחויב האמיתי הוא שאין הבדל בין יש לאין, ואין הבדל בין יש הבדל, אין הבדל משהו מעין זה, והוא כל כך פשוט שאי אפשר לא להבין אותו. כאילו דבר שהוא באמת פשוט, באמת, באמת מחויב שהבינו אותו. הבנת את מה אמרתי? בערך? לא, בכיוון, כן. אוקיי, יש לך שאלות על זה? שם סיימת. דבר. לא, לפני שהמושגים שהגעת אליהם, אני מדבר על הדרך יותר. על השלבים המקדימים. אוקיי. אבל שם מה הכיוון שם? מה רוח הדברים שם? לא הבנתי מה אתה שואל. מה אתה שואל? אני אומר, בשלבי ביניים, מה עם התופעות ש... אז התופעות הן ש... מה? שכל הזמן... כל הזמן אתה נאחז במשהו אחר. נאחז משתחרר, נאחז משתחרר, ככה זה הולך? ככה זה אמור ללך? ככה זה הולך. אתה מכיר משהו אחר? לא יודע. אם אתה עובר מפה לפה, אז אתה חסר את ההפך. עכשיו, לכאורה זה נראה לא הגיוני, אז אתה אומר, כן, אז אם אני כל פעם מחליף צד, אז איך אני אצליח לצאת החוצה? אבל אני כל פעם מחליף צד. נו. אבל אם אתה תצליח להחליף צדדים, אם אתה קופץ מפה לפה, מפה לפה, מפה לפה מהר, אתה בסוף תגיע למצב שתקפוץ לפה, אתה גם תהיה פה. ואז הצלחת לצאת החוצה. עוד פעם, אתה כרגע... מה זה הקפיצות של מה? בתפיסה, בתפיסה. בתפיסה, בתפיסה? כן, אם דוגמה אתה חושב ככה, עכשיו אתה חושב ככה. עכשיו אתה חושב ככה, עכשיו אתה חושב ככה, אבל אם יהיה לך יותר שכל, והוא יהיה הכי מהיר על ספיד, אז אתה במכה אחת חושב את שתי המחשבות, אז אתה בעצם חשבת על כלום, בעצם חשבת יצאת החוצה. רבי נחמן אמר שאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, שם שכלו שכל הנקנה. כאילו יש לך במוח